אלייג'ה בריינט זכה הלילה לשחק בפעם הראשונה בפלייאוף ה-NBA אחרי שמילווקי הביסה את מיאמי. אלייג'ה שיחק 6 דקות ו-55 שניות בסוג של גארבג' טיים שהמשחק כבר היה גמור, אבל הוא שחק בתפקיד הפוינט גארד וניהל את המשחק לא רע בכלל, נתן כמה מסירות יפות, מסר 3 אסיסטים והוריד 3 ריבאונדים. סיים עם 0-1 מהשדה, וכמו שחשבנו עוד לפני כן, כנראה שהוא לא יקבל דקות משמעותיות בפלייאוף הזה, אבל עדיין הוא ימדד במילווקי לטווח הארוך וכן מקבל את הדקות בגארבג' טיים במשחקים שהם כבר גמורים, כמו מה שהיה היום בלילה במשחק בין מילווקי בקס לבין מיאמי היט, שנגמר פחות או יותר כבר אחרי הרבע הראשון שהסתיים ב-46-20 לזכותה של מילווקי. משם אישיתה לאורך המשחק, והניצחון שלה לא הוטל לרגע בספק שיאניס סיים עם 31-13 ושאר השחקנים קלו מעל 40% מ-3, ולכו תדעו בקצב הזה, אולי בסוף העונה הזאת אלייג'ה עוד יסיים עם טבעת. אז אל תשכחו לפרגן בלייק ולהירשם לערוץ אם אתם חדשים כאן. תודה רבה שצפיתם, יאללה ביי.